גוט יום טוב, חג שמח. ביום י"ט כסלו אנו חוגגים את שחרורו המופלא של האדמו"ר הזקן מהכלא. השר ציווה להכניס את הרבי למרכבה שחורה, שהייתה מיועדת במיוחד למורדים במלכות. היא הייתה מכוסה מכל עבר בלוחות מתכת שחורים, ונועדה לזרוע פחד בקרב כל מי שראה אותה. עם שמירה כבדה של שוטרים חמושים, יצאה המרכבה השחורה מליאוזנה ביום חמישי בלילה, ושקשקה בדרכה האימתנית במורד הדרך לפטרבורג. גם לאחר שנעצר, אדמו"ר הזקן היה בשליטה מלאה על מה שקרה עמו. הקשיבו כיצד הרבי מספר מה קרה למחרת ביום שישי, פרייטוג. אדמו"ר הזקן החליט שערב שבת אינו יום לנסיעה. השעה הייתה 10:30 בבוקר, אבל הם נסעו די ועותר, וחצות היום כבר מתקרב. על מנת לקבל את השבת כראוי, על המרכבה לעצור מיד 6 שעות לפני הדלקת נרות. אנא, עצור את העגלה עד אחרי שבת, ביקש אדמו"ר הזקן. הקצין צחק. ממתי הוא מקבל פקודות מהסיר? בשום אופן הוא לא מתכוון להפסיק את הנסיעה. אבל הקצין לא היה זה ששולט במה שקורה. אז הציר המוט שמחזיק את גלגלי העגלה נשבר. בדיוק כך, המרכבה לא הצליחה לנוע. אוי! רטן הקצין. הזמינו לכאן בעלי מלאכה מהעיר הקרובה ביותר, נבל. כעבור זמן מה, הכרכרה המתוקנת הייתה מוכנה להמשיך במסע. אך הקצין עדיין לא הבין שעליו להסכים לעצירה. לפתע, הסוס החזק שלי מת? איך יכול להיות? אמר הקצין. לא משנה, תביאו במהירות סוס אחר! החיילים הלכו במהירות והביאו סוס מהעיר הסמוכה. כעת המרכבה הייתה רתומה לשני סוסים בריאים וחזקים, והייתה מוכנה להמשיך בדרך. אבל, כמו שאנחנו כבר יודעים, אדמו"ר הזקן הוא זה ששלט במצב. הסוסים, שאחד מהם הצטרף זה עתה, לא הצליחו בשום אופן להזיז את המרכבה. מכות, צעקות ועידודים, שום דבר לא גרם לסוסים למשוך את העגלה קדימה. סוף סוף הבין הקצין מי באמת האחראי על מה שקורה. הוא פנה לאדמו"ר הזקן וביקש רשות לנסוע לנבל, כדי שלא לעצור באמצע הדרך. אדמו"ר הזקן הסכים רק להטות את המרכבה לצד הדרך, אך לא לנסוע לשום מקום אחר. וכך המרכבה נטטה לצד ולא המשיכה לנסוע עד לאחר השבת. כל מה שקורה לצדיק, במיוחד לצדיק שמנהיג בני ישראל, קורה רק באישורו. נכון, לא רק הרבי, אלא כל צדיק אחראי על מה שקורה איתו.